הם גרו בכרמל. הם, הוא גרוש, ועם הקייס שלה הגיעו לבית המשפט העליון, קרמר נגד קרמר. עורך הדין הפשיטה אותו. עם ההפנות העצמי. מה זה היה? שסופרת לו שעבר לה מיגרנה. איך עבר לך מיגרנה? הלכתי לקורס הפנות עצמי. לא, זה לא שלחתי, תשלח לי את זה. לא, לא שלחתי. לא. זה גדול מדי. לא, זה בסדר.